שלום לשמי סגיב, דוקטור שמי סגיב, הכירופרקט הדגול והגדול, מה שלומך היום? שלומי, כשם, די צחקת אותי. מה שאמרתי, כירופרקט הדגול, מספר אחד בעם ישראל עם השיטה המהפכנית שאני עד היום לא מבין איך אתה עושה את זה. אתה קוסם? האם אתה קוסם או האם אתה כירופרק? זאת השאלה. שמע, החלמה זה סוג של קוסמות. ריפוי זה סוג של קוסמות. טוב, אז שאלת אותי מה שלומי, זו שאלה שהיום אתה יודע, אתה שם לב, הרבה מאיתנו מתקשים לענות עליה. כאילו, מה להגיד, בסדר? המצב לא בסדר. כאילו, להגיד, אתה טוב? כאילו, איך אתה יכול להעיז להגיד שאתה מרגיש טוב? אתה רוצה, כאילו אתה נתקל במבוכה הזאת, נכון? אתה כן. שם לב מבוכה שאנחנו נשאלים על השאלה הזאת? כי זה בעצם מצביע על איזשהו מצב שכולנו נמצאים באיזשהו מצב של חוסר ודאות כזאת, חוסר הבנה של כל מה שקורה כרגע ואיך אנחנו צריכים להגיב ולהיות באירוע הזה, אז כן. טוב, זה... אז אני לא אשאל אותך מה שלומך, אבל לפני שאנחנו מדברים על הנושא שלשמו התכנסנו, אני חשוב לי שהצופים ידעו עם מי הם מדברים. אז אתה דוקטור לכירופרקטיקה. כן, אני דוקטור לכירופרקטיקה, אבל אני יותר מתמחה בשיקום של מערכת העצבים. ומכיוון שמערכת העצבים זו מערכת ההפעלה של הגוף ושל החיים, אז מן הסתם לטיפול במערכת העצבים יש השלכות לא רק פיזיות, אלא גם רגשיות, מנטליות ומעבר לזה. אז הטיפול במערכת העצבים מסתכל על הבן אדם כמכלול, ומעבר לכאב הוא מנסה גם כן להבין את מה עומד מאחורי זה ברמה הרגשית, ברמה הנפשית, ולהביא איזשהו ריפוי שהוא יותר אינטגרטיבי, כלומר שינוי בכל המערך התפקודי ההתנהגותי שמביא לשינוי ומן הסתם להחלמה ולשיפור בתפקוד ובירידה בכאבים. אז שאני הייתי אצלך במקרה בטיפול לפני כמה שנים, וזו הייתה חוויה ממש ממש לא שגרתית, מוזרה, אני עד היום לא מבין מה עשית ומה אתה בדיוק עושה ואיך אתה עושה את זה, אבל מה אז שנכנסים אליך לקליניקה, יש חדר המתנה מלא אנשים, ושאתה מדבר, אני מדבר עם האנשים, שואל אותם, נו, מה אתם פה? אז מה, אני פה? כי כאב לי הגב ככה וככה שנים, ובאתי לשמי, והוא ריפא אותי, ואחד אחר כאבה לו היד, והכתף, ומה, ניסים, ניסים, אתה שומע בחדר ההמתנה. ואז אני נכנס לתוך החדר טיפולים, עם עוד 5 אנשים, או 4 אנשים, 5 אנשים במקביל, יש לך 4-5 מיטות, עם 5 אנשים שונים, אתה כמו איזה וירטואוז, מטפל בכולם במקביל, בא לאחד, עושה לו מה שאתה עושה לו, שמה אתה עושה? אני שוכב על הבטן, אתה אומר, אני מרגיש נגיעה פה. נגיעה, אתה נוגע לי פה. למה אתה נוגע לי פה? למה אתה לא נוגע לי פה? למה אתה לא נוגע לי פה? אתה נוגע לי פה. זהו, אחר כך אתה בא לי בגב התחתון, ליד עצם הזנב כזה, מעל, ופתאום אני שומע כזה, שאתה עושה ככה עם האצבעות, משהו כזה. זה מעשה קוסמות. לא הרגשתי לחיצות, לא מסאז'ים, לא... כלום, רק נגיעות מוזרות בכל מיני מקומות, ואתה עושה לי את זה, בום, עובר למיטה של המטופל הבא, נוגע בו, עובר למטופל הבא, חוזר אליי, נוגע בי, הולך להוא, ככה 5 אנשים במקביל, וכולם יוצאים ואומרים, וואלה, קרה נס. מה זה? מה אתה בדיוק עושה שם? תראה, המגעים האלו זה למעשה כיוונונים, שנועדו לגרום לגירוי למערכת העצבים, לגרות את מערכת העצבים לאיזושהי תגובה. כלומר, אני יכול לגרות אותך על ידי זה שאני יכול לעשות לך משהו, להגיד לך משהו, ולגרום לאיזושהי תגובה מגננתית, או לתגובה של תוקפנות, או אני גם יכול ליצור איזשהו גירוי, כיוונון, שיגרום לך לתחושה של רוגע, של שלווה, של הקשבה. אז אני יודע איפה ואיך לגעת במוקדים אסטרטגיים, בעמוד השדרה, בממשק, בין מערכת העצבים והגוף, שגורמת למערכת העצבים להתחיל לתת פקודה לגוף להרפות, לשחרר. אני לא עושה שום דבר שהגוף בעצמו לא יודע לעשות. אני רק יודע איפה לגעת, כמו על מחשב. אתה יודע על איזה לחצן ללחוץ, כדי שהמחשב יעשה פקודה מסוימת, נכון?
כן. אז זה אותו דבר, אני יודע איפה ואיך לגעת במערכת העצבים, שתגרום למערכת העצבים להתחיל לתת פקודה לשרירי הגוף, להרפות, לריאות, לנשום, להיבט המנטלי, להירגע, ולהתחיל להסתכל על דברים ממקום יותר רגוע ויותר משופרר, כי לצערנו, מרביתנו, כרגע מנוהלים מתוך דפוסים של מגננה, מתוך דפוסים של טראומה, מתוך דפוסים של כעס, מתוך דפוסים כאלו ואחרים שגורמים לגוף להיות כל הזמן דרוך ומתוח. אז כרגע הכוונה בעשרות השנים האחרונות, לא כרגע, עכשיו. כן, יפה. כן. אוקיי, אז זה מי שאתה ומה שאתה מעולה, ורק לפני שאנחנו עוברים לנושא של היום, במה אתה מטפל? באיזה סוגי אנשים? באים אליך עם כאבי גב, כאבי ראש, כאבי מה? או מחלות? אני נוטה להגיד שאני מטפל בהכל, ואני לא מטפל בכלום. כלומר, אני לא מטפל בבעיה, כמו שאני גורם למערכת העצבית, ולכל המערכות הגוף שנשלטות על ידי מערכת העצבים, שזה כל מערכות הגוף, להתחיל לתפקד בריא יותר, משוחרר יותר, רגוע יותר. כשמערכת העצבים מתנהלת מתוך המקום הזה, כן? אז הגוף מתחיל להחלים את עצמו. ברור, אז אתה בעצם אומר שאין רשימת מכולת ספציפית של המחלות והבעיות הבריאותיות שאתה מטפל בהן, אתה מטפל בהכל, ממיגרנה ועד לסרטן. ברור. הבנת. ברור. אוקיי. והסיבה שבגללה התכנסנו כאן, זה להבין מה משמעות הטראומה במסע ההתפתחות אל האחדות. כן. ההתפתחות במסע ההחלמה, ההתפתחות אל האחדות. כן. אוקיי. אז קודם כל, מי אמר מה זה אחדות בכלל, ומי אמר שיש מסע, תתאר מה זה המסע הזה אל האחדות, ואז נבין מה משמעות הטראומה במסע הזה. וואו, קודם כל אתה ציינת פה הרבה מילים שכל מילה דורשת איזושהי הרצאה שלמה. קודם כל בוא נדבר רגע מה זה משמעות. הרבה פעמים אנחנו חושבים על משמעות כאיזשהו גורם ותוצאה. עשית לי ככה, המשמעות של זה שזה יהיה ככה וככה. אבל המשמעות שאני מדבר עליה זה משמעות שהיא יותר קשורה לקשר. לקשר. כלומר, מה הדברים שאתה קשור אליהם שנותנים לך ערך ומשמעות בחיים? אז בוא נגיד לצורך השיחה שלנו, המשמעות שלנו היא קשורה מאוד להיותנו ישראלים, להיותנו יהודים, ולחיבור שלנו למדינת ישראל, לעם ישראל ולמסורת, נכון? אז כשאנחנו מדברים על משמעות, אנחנו בעצם מדברים על קשר. על קשר, על קשרים שנותנים לי ערך ומהות למי שאני ומה שאני. אוקיי? כן. אז מסע, כולנו צריכים לעבור איזשהו מסע בחיים, ומסע זה לא שיש לזה איזושהי מטרה שאנחנו צריכים להגיע אליה. זה תהליך של למידה וצמיחה, ובתוך התהליך הזה אין איזה שהן מטרות או נקודות שאנחנו צריכים להגיע אליהן, כי זה סוג של, אתה יכול להסתכל על מסע כמו מעגל, תנועה מעגלית, אנחנו כל הזמן מסתובבים ולמדים ומעמיקים ומתפתחים, אוקיי? כן. אז זה לשאלת הפתיחה שלך. זה לשאלת האחדות, או משהו כזה, המשמעות, אמרת המשמעות. עכשיו, לא דיברת על המילה אחדות ועל המילה טראומה, והמסע הזה. אז אוקיי, בוא נסתכל גם על המילה אחדות. אנחנו כרגע, או לפחות בחודשים האחרונים, נוסעים בכבישי הארץ ורואים שלטים, ביחד ננצח, רק האחדות תנצח, ואז באמת נשאלת השאלה, מה זה האחדות? אחדות זה קודם כל בא מהשורש אחד. כלומר, כולנו באנו מאותו אחד. נגיד, אם אתה מסתכל על הגוף, כל תאי הגוף צמחו מתא אחד, שהתפצל לעוד תאים ועוד תאים, ואז לאט לאט תאים מסוימים הפכו להיות איבר של הלב, תאים מסוימים הפכו להיות כבד, תאים מסוימים הפכו לשרירים,
תאים מסוימים הפכו לכליות, למוח, אוקיי? אז מה זה האחדות? אחדות זה בעצם המרחב, אפשר להסתכל על זה, הגוף כמרחב, שמאפשר לכל איבר ואיבר לתפקד באופן הייחודי לו למטרת על, למטרת הקיום של הגוף שלנו. אז אם אתה מסתכל על זה כמדינה, אז כולנו התאחדנו, אתה יודע, כולנו באנו מהגלות, ועברנו תהליך של התאחדות, כל אחד בא נע לכיוון ארץ ישראל, זה תהליך של התאחדות, ואז אנחנו מאוחדים תחת הרעיון של העם היהודי, של מדינת ישראל, אבל מה שחשוב באחדות זה להכיר בייחודיות של כל אחד, זה כאילו משהו שהוא פרדוקסלי, כשאתה שומע ייחודיות ואחדות, אז אתה שומע כאילו יש פה איזה פרדוקס, אבל זה בדיוק העניין, שאחדות היא פועל יוצא של ייחודיות, שכל בן אדם יש לו את הייחודיות, את התרומה שלו לקיום של המכלול. שמע, לחצת לי בלייב על הנקודות הרגישות שגרמו לתגובה, והנה התגובה. אני רואה בשלטים האלה, עכשיו רק קלטתי את זה, אחרי ששמעתי אותך מדבר שח, מה זה כולנו מאוחדים לנצח ביחד? זה ערבים ויהודים. ערבים ויהודים חיים ביחד, מבינים שהניצחון הוא בעצם הפסקת המלחמה, לחיות ביחד, בשוויון, באהבה, לקבל את האסלאם ולקבל את היהדות, ולא להגיד שאני יותר טוב ממך, ואני העם הנבחר, ואתה שמונה בני, מצוות בני נוח, ואתה ערבי בכלל יותר נמוך מגוי אפילו. כל השטויות האלה צריך לזרוק לפח, להתאחד, ודרך אגב זה רק דוגמה אזורית שלנו, של ערבים ויהודים שמתאחדים, ואז אנחנו מנצחים, כי אנחנו חיים ביחד במלחמות, וגם זה יכול לקרות בכל העולם, בין הרוסים לאוקראינים, ובין האנגלים לצרפתים, כל המקומות שיש בהם סכסוכים בעולם, זה מה שצריך לקרות. תראה, בגדול אתה צודק, אבל האחדות שאתה מדבר עליה, זה אחדות שבאה ממקום של לראות את עצמנו כאנושיים, להסתכל על העם האנושי. אבל כשאנחנו מסתכלים, נגיד, על עם ישראל, אז רגע, מי בעם ישראל? אתה בתוך עם ישראל או אתה לא בעם ישראל? אתה דוגל בכל הרעיון הישראלי או לא דוגל? צריך להסתכל על זה בצורה יותר, אני מבין את מה שאתה אומר, וזה דורש מאיתנו באמת להסתכל עלינו כאנושיים. אבל אתה מסתכל על אזרח שהוא שייך למדינה או לדת או לאום, אז צריך להסתכל על האחדות שלו בתוך אותו רעיון. אני לא חושב, אני חושב שזה, הרי מה הייתה השאלה, מה משמעות הטראומה במסע ההתפתחות אל האחדות? אז אני הסברתי לך מה זה אחדות. אחדות זה כשכולם מאוחדים, כל התאים בגוף, כל האנושות זה כמו גוף אחד, כל התא, אתה לא יכול להגיד, לא, אנחנו צריכים שיהיה אחדות רק בתאים של הלב, והם שונאים את התאים של הכבד. אבל זה לא בסדר, אפשר לראות את זה כאחדות נפרדת, יש אחדות בתוך הכבד ויש אחדות בתוך הלב, וזה בסדר. לא, כל עוד אין הרמוניה מוחלטת ואחדות בין כולם, הגוף חולה, והגוף האנושי של כל האנושות של 9 מיליארד איש חולה. וככל ש... ואם תגיד לי, תשמע, לא, צריך לאחד בתוך עם ישראל, את הימין ואת השמאל, ואת הקיצונים, את הדתיים ואת החילונים, אתה רק מגדיר את הכיתוב, כי אתה אומר, בוא נתאחד נגדם הערבים, ואז אתה עוד יותר, ואז הגוף נהיה עוד יותר חולה ועוד יותר קרוב לכליה. אז הטראומה, מה תפקיד הטראומה במסע ההתפתחותי אל האחדות, שהיא אחדות מוחלטת של כל האנושות? אני אומר לך, הטראומה היא שיהודים ישנו ערבים ויהרגו אותם, ושהערבים יהרגו את היהודים, ויהיו פיגועים וחטופים והרג ושפיכות דמים, זה טראומה. והטראומה גודלת וגודלת וגודלת עד שכבר אי אפשר יותר, ומבינים שזה בעצם הטראומה דוחפת אותנו קדימה אל האחדות ואל האידיליה ואל החיבור ואל ההרמוניה המוחלטת, השתבח שמו, שמגיעה מעבר לפינה בקרוב, תודה לאל. בוא רגע ננסה להסתכל על זה ממקום קצת יותר רחב. אז קודם כל, כן, אנחנו פעם היינו אחד, היינו לב אחד, תודעה אחת, גוף אחד, עם אחד, כן? עכשיו, מה זה טראומה? טראומה זה מצב שהאחד התפצל. האחד התפצל. כלומר, טראומה זה תהליך של התפצלות. נגיד, כמו בין זכר לנקבה, כמו בין מינוס לפלוס. יש איזשהו פיצול. עכשיו,
זה טראומה. המסע שלנו זה המסע שבו אנחנו מתחברים ומתאחדים מחדש. אוקיי? עכשיו, מה שהטראומה יוצרת, מה שהטראומה יוצרת, היא בעצם יצרה את התודעה. והתודעה, אני מתייחס אליה פה ככלי ליצירה של שפה. כי באחד, אתה לא צריך תודעה ואתה לא צריך שפה. ברגע שהאחד יתפצל, נגיד, לאפס ואחת, אפס ואחת עכשיו משמשים ככלים ליצירה של שפה. כמו כל שפת המחשב, היא מבוססת על אפס ואחת. מה שמחזיק את הנפרדות זה המיינד. זה המיינד. עכשיו, תהליך ההתאחדות דורש עבודה של הלב. כי רק הלב יודע לחבר הפכים. רק הלב יוצר את המרחב שאיתו כל החלקים מתאפשרים לעבוד בצורה של ממקום של אחדות. כן, אז אוקיי. אז מסע של החלמה זה דורש מאיתנו להביא את התודעה של הלב. יפה, אז דיברנו על המסע ההתפתחותי אל האחדות, ואני דיברתי על זה בצורה אוניברסלית עולמית של כל האנושות, וזה, בוא רגע נחזור אל הפרט רגע, כי הרי הפרט זה המשל לכלל, אז הפרט, מה מגדיר בכלל אירוע טראומטי, ואיך זה גורם לאדם שחווה טראומה להרגיש? אז בוא ניקח אונס, אין ספק שאונס זה דבר שמייצג טראומה, בחורה נאנסה או גבר נאנס, חווה טראומה. אוקיי, תסביר מה מגדיר את האונס כטראומטי. אוקיי, אז קודם כל, טראומה זה אירוע שבו כוח חיצוני מפעיל את מרותו או סמכותו על קורבן. אוקיי? ועכשיו, לאותו קורבן או אותו קורבן, אין יכולת להגיב, אין יכולת לקרוא לעזרה, ואין לו גם תקווה שמשהו ישתנה באירוע הזה. כלומר, מה שמכתיב אירוע, אתה נתת פה דוגמה לאונס, וכמובן אונס הוא אירוע שאנחנו רואים אותו כטראומה, אבל מה שחשוב זה לא הנסיבות. הוא עשה לי, הוא אמר לי, הוא גנב לי, הוא שדד אותי, הוא פצע אותי, לא. אלא התגובה שלך לאירוע, והתגובה היא תגובה של חוסר אונים, חוסר יכולת להגיב וחוסר תקווה או חוסר יכולת אפילו לקרוא לעזרה. אתה נשאר כפוא. כן. כפוא באירוע. וזה גורם לך להרגיש איך? מושפל. אוקיי, אתה חסר אונים. חסר אונים. חסר אונים. אתה מרגיש חוסר אונים, חוסר תקווה. אתה מיד מרגיש גם כן שכאילו העולם זנח אותך. העולם לא אכפת לו ממך, ואת זה אנחנו שומעים הרבה מחטופים שחזרו מעזה, שהם אומרים, הייתי בטוח ששכחתם אותנו. הייתי בטוחה שכבר לא אכפת לכם מאיתנו. אתה שומע את זה שוב ושוב. כלומר, החותמת של אירוע טראומטי זה שברון לב. שברון לב. ומה זה שברון לב? זה בגידה. בגידה שמישהו פה היה צריך לשמור עליי. כן. אבא שלי היה צריך לשמור עליי, לדוגמה שהעלית, אבא שלי היה צריך לשמור עליי, או המשפחה שלי הייתה צריכה לשמור עליי, שלא יאנסו אותי. כן. ובעיקר אם זה קורה בבית, המדינה הייתה צריכה להגן עליי. מה אתה שומע עכשיו אחרי אפילו אלוהים. ילד שנאנס עדי אבא שלו, אני יכול להגיד למה אלוהים לא שומר עליי, כי הוא לא יגיד ממשלה. בדיוק ככה, בדיוק ככה, אז אתה יכול ללכת גם יותר גדול, למה המשפחה, למה המדינה לא שמרה עליי, למה הצבא לא עזר לי. ואז אתה יכול יותר גדול, אתה יכול להגיד כמו בשואה, איפה היה אלוהים? אז הרגע אמרת מה שאנחנו שומעים בשביל אוקטובר, ואז קטעתי אותך, ומה רצית להגיד שבשביל אוקטובר? מה שאנחנו שומעים בשביל אוקטובר, זה כל האנשים שעברו טראומה, איפה המדינה הייתה? איפה הצבא היה? הצבא כזה גדול, שכל הזמן הצהיר שאנחנו מגן המדינה, איפה היה? כלומר, יש פה שברון לב, שברון של ערכים, של אמונות, שאני גדלתי בבית, שהיה אמור לתת לי הגנה, והמקום הזה נפרץ, וזה שבר הלב, וזה שברון לב,
שלפעמים, שבעיני הבן אדם שחווה את הטראומה, הוא שבר שהוא בלתי ניתן לאיחוי. שבר כן. שהוא בלתי ניתן לאיחוי. תחושה של בגידה עמוקה ביותר. אוקיי, עכשיו בוא רגע נסתכל על זה, אני אגיד לך, אני אנסה רגע להבין, לעשות הגבלה בין הטראומה האישית של בן אדם, של בן אדם חווה, לבין הטראומה הלאומית שקרתה לאיש או לאישה שקוראים למדינת ישראל, והטראומה שקורית לאיש שקוראים לו אנושות. אז, וגם לראות מאחורי זה את התוכנית האלוהית, בהנחה שיש תוכנית אלוהית שהיא אמורה להביא למשהו טוב דרך הרע. אז מה אני אומר? אז אמרנו שיש את העניין, כן, אז אם אנחנו לוקחים את המדינת, את האונס, ואנחנו אומרים שישראל עברה אונס, החמאס בא ובעצם ביצע אונס אלים, לא סתם, כן? שאתה אונס ומכות, ואתה יודע, איזשהו אירוע מאוד אלים שהאונס הוא רק חלק ממנו. אז ישראל אין ספק שבשביעי לאוקטובר עברה את זה. עכשיו בן אדם, אז מה עושה יום אחרי שאישה או גבר נאנס, שאדם נאנס, מה עושים? לוקחים אותו לטיפול. עכשיו, מה הטיפול, במה הטיפול מתמקד, ובוא נראה באופן אישי, ואז ננסה לעשות הקבלה מזה לרמה הלאומית של ישראל. תראה, אתה אמרת פה הרבה דברים, וחשוב שאני גם אבהיר כמה דברים. שנגיד קורה לך בחיים, נגיד אתה בעסקים, אתה מקים עסק, נכשל. מקים עוד עסק, נכשל. הולך לחול, מקים שם עסק, נכשל. בונה חברה עם פרטנרים אחרים, נכשל. אתה אומר, רגע, רגע, רגע. פה נכשלתי, פה נכשלתי, פה נכשלתי, פה גם נכשלתי, ושם גם נכשלתי. איכשהו זה קשור? קשור בי. זה לא הנסיבות. אז נגיד, שאתה מסתכל על טראומה ברמה הלאומית, אתה אומר, וואו, חווינו את זה, חווינו הנה עכשיו המן הרשע, חווינו אינקוויזיציה, חווינו שואה, אנחנו ממשיכים לחוות מלחמות, אתה אומר, רגע, זה היה עם עמים שונים, בתקופות שונות, איכשהו זה קשור בנו. אז גם ברמה הלאומית, או גם ברמה האישית, אם קורה לי משהו שוב ושוב ושוב, זה אומר שזה קשור בי איכשהו, אוקיי? ועל כך אנחנו אולי נעמיק אם יהיה זמן בהמשך, למה זה קורה? כמו, כי זה בעצם איזה דפוס שחוזר על עצמו. כן, מה שרציתי להגיד זה... אם יש לך נגיד, כן. אם יש לך איזושהי אמונה מסוימת על עצמך, אז האמונה הזאת היא כל הזמן מצדיקה את עצמה בנסיבות החיים שלך. אז כן. אתה רואה את זה שוב ושוב ושוב. כן, אמונת בסיס. נגיד במה... כן, אם במערכות היחסים אתה, יש לך אמונה שאני לא ראוי, אז כל מערכת יחסית תיגמר בתחושה שאני לא ראוי. אז מה זה קשור לישראל? מה זה קשור לעכשיו בוטר? אז ישראל כנראה היה לה איזשהו, אני לא יודע, כי ניסיתי לעשות את הדבר כזה, ניסיתי לנסות להבין, לא להבין, אני שמעתי שאפשר להגיע להערה, הרי על ידי הרבה, אתה יכול לעשות מדיטציה 50 שנה, אתה יכול לקחת איזה מדיסין ולהגיע להערה, ואתה גם יכול לחוות כאב מאוד גדול. בן אדם שחווה כאב, היה בתאונת דרכים, לא יודע מה, הוא כבר ראה את החיים עוברים לו, ופתאום הוא הבין, הוא התחבר לעצמו. כאילו יש ניתוק של האגו, ויש רק חוויה נטו של הסבל המוחלט והטוטלי, שמביא אחר כך להערה רוחנית. אז אפשר להגיד, אז אולי זה מה שקרה פה, התוכנית האלוהית זה להביא להערה. אז אלוהים לא יבוא וייתן עכשיו היואסקה לכל ישראל ולערבים, אז הוא בחר בשיטה של הכאב, אז הוא יצר את המצב המאוד כואב הזה, שיכול להיות שהוא התחיל כבר לפני 75 שנה, לא לפני, לא רק בשביעי לאוקטובר, עם כל הסבל בשפיכות הדמים, והכאב, הכאב, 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 שבעצם מביא אותנו לראות את עצמנו, שאנחנו בעצם לא נפרדים מהערבים, וככה כמו שהבן אדם שחווה את הטראומה מגיע להערה, ככה היהודים והערבים יגיעו להערה, יתחבקו ויתנשקו, ויחיו חיים טובים ונהדרים ביחד, ויפסיקו לסבול. תראה, הייתי רוצה פה לצטט איזה משפט של הסופר הסופי המאוד מעורך, רומי. שרומי אומר, אני אצטט שני משפטים. רומי שהיה איראני, אפרופו. הוא סופי, כן, סופי איראני. שהוא אומר שצריך לשבור את הלב שוב ושוב ושוב עד שהוא ייפתח. האור נכנס דרך השבר, ואלוהים מלמד אותנו בדרך של
קוטביות, בין שמחה לאבל, בין עושר לכאב, כדי שנלמד לעוף עם שני כנפיים. אוקיי? אז יש משהו חשוב, כמו ש האור והלילה נוצרו בו זמנית, כך גם בנו כבני אנוש, אנחנו, יש בנו את הכתבים, יש בנו את שני הצדדים, ואנחנו בחוויות החיים שלנו, מה שמאפשר לנו את הגדילה ואת הצמיחה, זה היכולת בעצם לנוע בין הקוטביות הזאת, בין הטראומה לשמחה, בין האבל לאושר, בין כל חוויות החיים, ולא לנסות לבחור רק צד אחד. כאב גם מלמד אותנו, אבל אנחנו לא חייבים ללמוד רק דרך כאב, אנחנו יכולים ללמוד גם מדברים טובים. כן. הבעיה זה שבאמת דרך החינוך ומהרפואה ובכל התחומים של החיים, אנחנו מלמדים אותנו דרך משברים ולא רק דרך דברים טובים. כן, נזכרתי דרך אגב בעובדה שיש את ההורים של החייל שנהרג, או ההורים של החטוף, או ההורים של הבחורה שנרצחה על ידי רוצח אכזרי שמרצה עכשיו 80 מעשרי עולם. ואותם הורים של הנרצח והנהרג באו וחיבקו את הרוצח וסחלחו לו ומחלו לו. חמלו לו. כי תראה, אתה יכול להמשיך לחיות את הסיפור של הטראומה, ואתה יכול להצדיק למה אתה ממשיך להתנהג ככה וככה, ואתה רואה את ההשלכות הבריאותיות על עצמך, על המשפחה שלך ועל החברה שלך, מה המשך החיים בתוך טראומה עושים לך ולקהילה שבה אתה חי, ואתה, אם אתה מספיק מפוקח, ואם יש לך מספיק אומץ, אומץ אני מתכוון זה משהו שבא מהלב, זה בעצם לראות, היי, אני יכול לבחור גם דרך אחרת, דרך של ריפוי, דרך של החלמה, ולא להמשיך לייצר כאב לי ולסובבים אותי, בכך שאני אמשיך לדגול בסיפור הטראומה. כן, ולנקום, כי אותם הורים של הילדה שנרצחה, יש במובן שהם יכולים לרגע, אנחנו רוצים לנקום ברוצח, ושהוא ירצה עונש יותר ארוך, ורק לנקום בו, אבל אין מצב שהנקמה פתאום מביאה להרגשה של אוי, הבת הנרצחת שלי חזרה אליי, אני מרגיש נהדר כתוצאה מהנקמה. לעומת זה, ההורים האלה בחרו לבוא ולסלוח לרוצח. אז כנראה שזה נתן להם איזושהי תחושה של סיפוק מסוים ושל שלווה. תראה, מה שחשוב זה באמת לא לשפוט אף בן אדם, במיוחד אנשים שעברו טראומה, ואיך הם מגיבים ואיך הם מתנהגים ומה הם רוצים שיקרה. כמובן. אבל כפי שאמרתי, זה באמת דורש תעצומות, על דורש המון אומץ, המון אומץ לבוא ולהתנהג כפי שאתה אומר. זה כמו שאתה שומע נגיד אנשים שחוו מחלות ומחלות קשות, אז אלה שבאמת למדו משהו מהמחלה על עצמם יבואו ויגידו, וואו, המחלה הזאת זה היה המתנה הכי גדולה שקיבלתי, המחלה הזאת היא אפשרה לי להיות בן אדם מאושר יותר. כן. המחלה הזאת היא באמת יחדה ולכדה את המשפחה. ואתה שומע את זה, אתה שומע את זה כל, כן, הזמן. אני שמעתי את כריסטופר ריב אומר את זה, שהוא היה שחקן ששיחק, כן, את סופרמן, שנפל מסוס במציאות והיה משותק מהצוואר ומטה, ואמר שזה הדבר הכי טוב שקרה לו בחיים, כי, כן, האהבה שהוא קיבל מכל העולם, מכל ה... מעריצים שלו והמשפחה והכל, כן, הייתה שבה את זה. אתה לא טוב, אתה לא נתפס שאתה שומע באדם, כן, אומר דבר כזה. בתוך כל טראומה קיים הפוטנציאל להרס וסבל, וקיים גם הפוטנציאל לבנייה ולהתפתחות. כן. וזה באמת הכל שאלה של איזה כלים ואיזה בחירות אנחנו מוכנים לעשות מתוך המקום הזה. כן, אפילו היטלר, סליחה, היטלר, לא אפילו, אני רוצה עוד להכניס אספקט, שיש הסבר למה היטלר היה היטלר, למה הוא התנהג ככה. יש הסבר פסיכולוגי על הילדות שלו, ועל המשפחה שלו, ועל איך הוא גדל, שגרם לו, אומרים שהוא גם קצת אולי היה יהודי, ואז הוא רצה להסתיר את זה, ועם אבא שלו, ועם סיפור שלם פסיכולוגי ניתוח, שמסביר לך למה היטלר התנהג כמו שהוא התנהג. וגם ככה יש סיפור שמסביר למה הרוצח הסדרתי רצח 15 איש, ולמה ג'אק דה ריפר התנהג בצורה שהוא התנהג.
ואני בלעזה מתאר לעצמי, אם תמיד יש ניתוח פסיכולוגי שמסביר למה הרוצח התנהג בדרך שהוא התנהג, כולל היטלר, אולי אפשר לנתח למה קרה מה שקרה בשביעי לעשירי. תראה, אתה זוכר אחד התפצל, זכר, נקבה, פלוס, מינוס. ברגע ההתפצלות, המינוס והפלוס נוצרו. ברגע ההתפצלות, הקורבן והתוקף נוצרו ביחד. אין קורבן ללא תוקף ואין תוקף ללא קורבן. אנרגטית אני מדבר על זה. לא חברתית, כן? לא פסיכולוגית, אנרגטית. הקורבן והתוקף נוצרו בו זמנית. וכשם שהקורבן צריך תוקף, התוקף צריך קורבן. וצריך להסתכל על זה אנרגטית. ולכל אחד יש את ה, את ה, את ה, איך נגיד, את התרומה שלו בדינמיקה שמאפשרת איזשהו תהליך של גדילה והתפתחות. כי כל פעם שאנחנו נפרדים וכל פעם שאנחנו מתחברים, אנחנו נעשים שלמים יותר. היינו פעם שלם שהתפצל, וכל פעם שאנחנו עושים התחברות חדשה, אנחנו מתפתחים, וכך אנחנו, ככה, וזה אתה יכול להסתכל על זה כמו איזושהי אבולוציה של התודעה שלנו. כן, כמו שריר. היכולת שלנו להתפתח תלויה ביכולת שלנו להיות שלמים יותר. ושלם זה אומר איך אני מחבר את כל החלקים שלי, איך אני מחבר את החלקים הדחויים שלי, את החלקים שנפגעו, את החלקים שאני לא קיבלתי בעצמי, ואיך אני נעשה שלם יותר. המילה הילינג, שזה החלמה, היא בעצם לקוחה מהמילה הול, והמילה הול זה, זה שלם. כלומר, הילינג זה תהליך של להביא את כל החלקים לשלם. כן. כמו עם שריר, למה אמרתי שריר? כי שריר אתה הולך לחדר כושר, ואתה מתאמץ, אתה מרים משקולות מאוד מאוד כבדות, שזה גורם לקרעים בשריר, ואז השריר הולך, אתה צריך לנוח שהוא יתאחה, ואז הוא נהיה חזק יותר וגדול יותר, כתוצאה מהנזק הזה שעשית. בדיוק ככה, דוגמה כן. טובה. טוב, אז דיברנו המון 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 על הנושא הזה של הטראומה, ועל המצב הלאומי הטראומטי והאישי, וכל מיני דוגמאות. עכשיו אנחנו נעבור למהי אחדות, ולמה אנחנו לא מאוחדים. וואו, אז דיברנו בעצם קודם על מה זה אחדות. אחדות זה עוד פעם, אחדות זה יוצא מנקודת הנחה שאנחנו באנו מאחד. היינו פעם תודעה אחת, היינו לב אחד, היינו עם אחד, היינו אחד. עכשיו, תחשוב רגע, נגיד כמו במשפחה. במשפחה, שפתאום יש איזשהו מריבה. וילד אחד בורח, יוצא מהבית, המשפחה מפורקת, המשפחה כבר לא מאוחדת, ומן הסתם המצב הזה של הפיצול יוצר המון כאב, המון סטרס. המצב הזה של הפיצול גם מתחיל לייצר כל מיני תהליכים שבהם אני מאמץ את כל מיני תפיסות, כל מיני אמונות. טוב, הוא ככה, הם כאלו, ואנחנו מתחילים לאמץ כל מיני אמונות ותפיסות שמאמתים את המצב הזה של הנפרדות והפיצול. אוקיי? עכשיו, מצב של התאחדות זה תנועה שבו אני מתחילה להביא את החלקים של המשפחה שוב פעם למצב של אחדות, של ביחד. אבל זה תנועה שבעצם מתאפשרת רק על ידי הלב. ובעצם רק הלב מחלים, כי רק הלב יודע להכיל שונים ייחודיים, שהם ייחודיים, למצב של שלמות. שלמות שבעצם מכילה את כל החלקים. כן. שאין שם איזשהו מצב של היררכיה, שמישהו יותר או מישהו פחות, אלא כולנו שווים בתוך המכלול הזה שנקרא משפחה. כן. שגם שמה, במצב של החלמה, נגיד לדוגמה של המשפחה, שגם שמה פתאום גם התפקידים של מה זה אבא או מי זה אבא או אמא או מי זה הילד, הם מתחילים להתמוסס. כי הרבה פעמים מה שיוצר את הקונפליקטים
זה התפקידים בתוך המשפחה שאנחנו צריכים לסגל. ונכון, אם יש לי ילד קטן, אני צריך להיות האבא, לשמור עליו, לדאוג, לקלקל אותו, אבל באיזשהו שלב זה פוגע מהיכולת, מהדינמיקה, ליצור איזה משהו משותף, לא ממקום של תפקידים, אלא ממקום של, "היי, אנחנו בני אדם, כולנו שווים, וכולנו פה חלק מאיזושהי של יצירה." אז לגבי הקבלה שאתה מדבר עליה, ושפיטה, שפיטה זה הרי ההפך מקבלה, ואני מאוד מאוד בזמן האחרון, בחודשים, בשנים האחרונות, מתעסק עם נושא השפיטה שלי. אני רואה את עצמי שופט את עצמי, שופט אחרים. אתמול אני נוסע בנתניה, באזור שם הדתי, ליד קריית צאן, זה עוד איך זה נקרא, ואני רואה מלא חרדים. מה זה, רואה איזה מישהו חרדי נוסע על אופניים עם הפאות האלה, והבגד הזה, תראה איך אני מתאר את זה, ככה הרגשתי, עם הסטמר כזה, שיש להם גרביונים לבנים, וכובע כזה גדול של דוב. מה זה האנשים האלה? תראה את הפסיכופטים האלה. עכשיו, למה זה עולה? אני שופט אותם, אז אני קולט, רגע, מה אתה שופט אותם? אם היית נוסע עכשיו, נגיד, בתאילנד, ורואה כל מיני מישהו עם כובע מוזר, תאילנדי, דתי, מאוד דתי, היית ככה מגיב בגועל נפש כזה, כמו שאתה מגיב על יהודים, חרדים, ישראלים, או לא רק ישראלים, נסעתי לאנגליה לא מזמן, במטוס היה מלא יהודונים כאלה, יהודים לא דתיים, אבל כל הקהילה, אני זוכר את זה מאנגליה, כל היהודים האלה שכל הזמן ביחד, וכל הזמן נגד כולם, ורק שופטים את כולם, והגויים ככה, והגויים ככה, ואתה רואה את הפרצופים היהודיים, וגם אני פרצוף יהודי. ואני יושב במטוס, ובא לי להקיא, ואני שואלה הודעה לחבר שלי אנגלי אחד, שגם הוא יודע על מה אני מדבר, כי הוא גר באנגליה וראה את הגלותיות הזאת, היהודית הדוחה, שאני כל כך לא מעריך אותה. הנה, שפטתי עכשיו את בני עמי, בני האדם שאני מכיר, בלייב, מולך, והנה חשפתי את זה מול כולם, בוא תתקן אותי ותרפא אותי מהשפיטה הנוראית הזאת, שאני מודה שזה לא בסדר, הנה אני שופט את עצמי, שאני שופט אחרים, אז זה גם שפיטה עצמית, תציל אותי. תראה, כל מה שאתה מתאר, זה אתה בעצם מסתכל על עולם, אתה מסתכל לחוצה, ואתה רואה דברים שקשה לך להכיל אותם, לקבל אותם. אבל מה שהעולם הזה בעצם החיצוני משקף, הוא משקף את העולם הפנימי שלך. כלומר, איפה אתה עדיין לא מקבל את עצמך? איזה חלקים אתה עדיין לא מוכן להכיר בהם? כי ברגע שאתה יוצר את הדיכוטומיה, ברגע שאתה יוצר את הנפרדות, הנפרדות הזאת היא מה שהיא גורמת, עלולה לגרום, זה הוא יותר, הוא פחות, הוא שחור, הוא לבן, הוא חכם, הוא טיפש, הוא כזה, אני כזה. וזה בעצם רק משקף חלקים בך, שאתה עדיין לא מקבל והוא לא מוכן לראות בעצמך. מסכים. ואז זה משתקף החוצה, באיך אנחנו רואים אנשים ואיך אנחנו שופטים אנשים. עכשיו, האנשים שיהיה לנו הכי קשה מולם, זה אנשים שנגיד במשפחה שלנו, או בדת שלנו, או בלאום שלנו. מן הסתם אם אתה תראה אנשים כאלו באיזה שבט באפריקה, אתה תגיד, וואו, איזה יופי, איזה תרבות, איזה עושר, כן? אבל כשזה מתייחס אליך, אתה פתאום רואה את המראה של עצמך בצורה הרבה יותר עוצמתית, ובצורה כזאת היא שרק מבטא איפה אתה עדיין דוחה דברים, איפה עדיין לא מקבל בעצמך דברים. וכשאתה יכול, וכשאתה בעצם בסיטואציה הזאת, תנסה רגע לעצום עיניים ולהיות עם ההרגשה שאתה מרגיש באותו רגע. וככל שאתה לומד להתבונן בהרגשה הזאת בתוכך, תביא חמלה לתוך ההרגשה הזאת. וחמלה זה לקבל שיש בך גם היבט כזה ששופט, שלא מקבל. כי אתה לא המצאת את זה. כי באיזשהו מקום בילדות, כן, ראית את ההורים, ראית את המבוגרים סביבך, הלכת לבית ספר שאמרו לך הם רעים ואנחנו הטובים, וזה השתרש בך. ומשם נוצר המון המון שיפוט, וזה בסדר.
לראות שיש בי גם את ההיבט ששופט, ולקבל ולהביא לו חמלה. והתיקון הוא, ברגע שאתה לומד לקבל את עצמך, אתה פותח את העיניים ורואה את אותם אנשים, אתה תראה אנשים, ואתה לא תראה יהודים, חרדים, שלא, שמתנהגים כך או אחרת. כן, פשוט מדהים מה שאמרת, מדהים, מדהים. אני פשוט מתמוגג מכל מילה, כי אני מכיר את זה, אבל כאילו הזכרת לי, ואני מזמין את עצמי מעכשיו, שאני תופס את עצמי שופט, ממש להסתכל על זה, לראות איך אני מרגיש, ואפילו לא לעשות כלום, פשוט להסתכל על רגע, רגע, זה אני, זה עכשיו מראה של מה שקורה בתוכי. אז הלוואי ואני אצליח באותו רגע לקלוט את הקונפליקט הפנימי ואת החוסר קבלה של עצמי, אותי, ובדיוק מה לא מקבל, אבל אם אני לא אצליח עד כדי כך להבין, לפחות רק לנשום ולהגיד, זה מראה, אתה מסתכל על עצמך, הרואים הפאות והזקן, הוא אתה, והוא משקף לך משהו, או שאתה מבין את זה, או שאתה לא מבין את זה, אבל פשוט לחזור על זה ולחזור על זה ולחזור על זה. זה מה שאני מזמין את עצמי לעשות כתוצאה ממה שאמרת. יפה? אוקיי, אז אנחנו לא מאוחדים, הבנו למה, ונשאלת השאלה, יש את המילה, יש התאחדות, יש אחדות ויש התאחדות. אז מה ההבדל בין אחדות להתאחדות? כפי שציינתי קודם, אתה יכול לחשוב נגיד על תהליך ההקמה של מדינת ישראל, שפתאום יהודי פולין, יהודי מרוקו, יהודי עיראק, פתאום התחילו לנוע לכיוון ארץ ישראל. התנועה הזאת, זה התנועה שאנחנו קוראים לה התאחדות. הגוף שלנו זה מקום שמאפשר את ההתאחדות של כל האיברים בגוף שלנו. אפילו האטום, מה מאפשר את האלקטרון שיהיה קרוב לפרוטון ולניוטרון ויהיו ביחד כמקשה אחת, למרות שהם לא מחוברים. זה בעצם המרחב שמאפשר איזושהי תנועה, איזושהי דיאלוג. דיאלוג של החלקים. דיאלוג של החלקים. אוקיי, אז הדיאלוג הזה בעצם מאפשר רגע לברר אל מול עצמנו לעבר מה אנחנו נעים. מה זה המקום הזה שנקרא האחדות? מה זה המקום הזה שנקרא ארץ ישראל? שכרגע מהווה את המרחב לאחדות הזאת. אוקיי, אז זה גם, אתה יודע, זה מקום לשאול. מה זה בעצם לשאול מחדש? מה זה ארץ ישראל? מה זה עם ישראל? מה זה האדמה הזאת פה? האם עם ישראל יכול להתקיים גם כן במקום אחר? אז תענה. או שוכל להתקיים רק על האדמה הזאת. אז מה אמרנו? מה זה עם ישראל? ומה זה עוד אמרנו? שתי השאלות. מה זה מדינת ישראל? כן, אז תענה. מה זה מדינת ישראל? וואו, אני לא יודע אם זה המקום לשאלה הזאת, אבל זה להתחיל בעצם להסתכל על הערכים, על האמונות, על תפיסות היסוד. האם ערכים שהוטמעו בנו לפני 2,000-3,000 שנה הם תקפים להיום? יכול להיות שיש ערכים שהם כן תקפים להיום, ויכול להיות שיש ערכים שצריכים לעבור איזשהו רעינון. כן. אז זו גם ההזדמנות, כל פעם שיש איזשהו התפצלות, והתאחדות, אתה רואה גם כן מה השיח, מה שהיה הוא לא יהיה. כן. הקונספציה נשברה, אבל הקונספציה זה לא רק קונספציה ברמה המדינית או ביטחונית, אלא גם הרבה קונספציות ברמות התפיסה שלנו לגבי ערכים של איך מתנהגים פה, איך מתנהלים פה כבני אדם. הבנתי. ברמה הדתית, ברמה התרבותית. כן. ברמה החברתית, ברמה החינוכית, והרבה כן. מישורים, אנחנו צריכים עכשיו לשאול את עצמנו, איך אומרים, מה שהיה זה לא מה שיהיה, זה השיח, כי בכל התפצלות, בכל טראומה, מה שבעצם משתחרר גם, מה שבעצם משתחרר זה כל מה שהחזיק את האיחוד, אתה מבין? וכשזה מתנפץ, פתאום אתה יכול להסתכל, על מה החזיק מערכת יחסים. כשאתה נגיד מסיים מערכת יחסים, פתאום אתה מרגיש איזשהו קושי מסוים, אתה מרגיש שברון מסוים, וזה נותן לך איזושהי הצצה לגבי מה החזיק את מערכת היחסים הזאת. כן, אני גם הרגשתי הרבה הקלה בעבר שנפרדתי במערכות יחסים, וברחתי כל עוד נפשי בי, והרגשתי כאילו אבן ענקית ירדה לי מהלב, ויכולתי סוף סוף לנשום.
כי כנראה מה שהחזיק את המערכת יחסים זה איזשהו צורך שהרגשת שבלעדיו אתה פחות, או הרבה פעמים זה היה אמונה של חוסר ערך, והאמונה של החוסר ערך מגנתה נרקסיסטים למיניהם לחיי. בדיוק, אז כשמערכת יחסים כזאת מתנפצת, אז מה שהחזיק או מה שהניע את המערכת הזאת פתאום משתחרר, ואז אתה רואה שוב פעם את חוסר הערך. כן. אתה רואה שוב פעם את הנטישה, או את הבדידות, או את הבדידה. אוקיי? וזה גם הזדמנות להסתכל כעם על מה החזיק, מה היה הדבקה שליקד אותנו כחברה, פתאום הוא מתנפץ לנו, ואז אנחנו יכולים להסתכל על זה. ואז מדהים. להגיד, רגע, האם עם זה אנחנו רוצים לבנות חברה חדשה, או תרבות חדשה, או עם חדש, או שאולי לרענן. מה שהחזיק אותנו כעם זה הנפרדות. היהדות היא שם נרדף לנפרדות. זה אנחנו והגויים. ויש גויים ויש אנחנו. ואנחנו יותר טובים, ואנחנו תרי"ג מצוות, והם שמונה מצוות נוח. אוי, אני נראה לי שאני שופט. אוי, אז אולי עכשיו אני גם משקף משהו בתוכי שלא מקבל את עצמו. שאלה טובה. כן, אתה בעצם משקף, אתה משקף גם כן איזושהי הרגשה. כן. אתה משקף איזושהי הרגשה של כעס, של תסכול. למה לא מקבלים אותי? למה אני לא כמו כל העמים? למה אני צריך להיות נבדל? למה אני צריך להיות מעל? למה אני נחות? זה מה שאנחנו בעצם משקפים, וההוויה והמאוויים שלנו זה באמת להיות כאחד העמים. להיות כאחד מיוחד בחברת העמים. אהבתי. תשמע, השאלה הבאה היא קצרה, אבל היא כבר מעוררת בי כל כך הרבה תהיות פילוסופיות ודברים, אז אני פשוט אשאל אותה כלשונה. מה הקשר בין הפיצול לתודעה ושפה? אז יש לנו את התודעה ושפה, ויש קשר בין התודעה לשפה לפיצול. תשמע, שאלה עמוקה ביותר. תנסה לענות. אוקיי, אז הסברתי בתחילת הרעיון, שבעצם היינו פעם אחד, תודעה של אחדות, אוקיי? עכשיו, האחד הזה התפצל, כמו שאתה מסתכל על זה ביינג ויאנג, אוקיי? וכפי שאמרתי, הפיצול הזה יצר מינוס פלוס, זכר נקבה, יום לילה, אוקיי? יצר הפכים שמשלימים האחד את השני. ההפכים האלו הם בעצם, כמו אתה יכול להגיד, כמו אותיות, א' וב', אוקיי? עכשיו, דרך ההפכים האלה, דרך אפס ואחד, אתה עכשיו יכול ליצור שפה. ושפה היא חשובה ליכולת שלנו לתקשר, לייצר סיפור, אוקיי? Mm-hmm. עכשיו, מה שגם חשוב זה שהתודעה הזאת היא בעצם התודעה שמאפשרת לנו גם להתחיל לעשות את החיבור, את ההתחברות, אוקיי? אז תודעה היא בעצם כלי ליצירה של שפה, ואילולא הטראומה לא היינו צריכים תודעה. רגע, מודעות, ויש הבדל בין מודעות לתודעה? מודעות זה היכולת להסתכל על משהו. לא, כי אני חושב על consciousness, על awareness, presence, אתה יודע, כמו שה... אז the consciousness. מה, תודעה או מודעות? תודעה זה consciousness. אז זה הנשמה, זה הכל, זה האלוהות, זה האחדות, זה התודעה. לא, זה תלוי איך אתה מאפיין את זה. לצורך השיחה שלנו, כי יש, אתה מסתכל באינטרנט, אתה פותח תודעה, אתה תמצא מיליון... הבנתי. אז זה לא התודעה שאני מדבר עליה, שכשהאגו נעלם ואז נשארת רק תודעה, ואחרי המוות נשארת התודעה. לא זה. התודעה שאני מדבר עליה, זה כלי ליצירה של שפה. לכלי ליצירה של, תרצה משמעות, של סיפור. האופן שבו אנחנו נגיד שמים א', ב', ג', ה', ויוצרים משפט, זה בעצם מה שהתודעה מאפשרת. אוקיי, ומה הקשר בין זה לבין הפיצול?
התודעה נוצרה כתוצאה מהפיצול. הבנתי. הפיצול זה מה שיצר את התודעה, כי עכשיו אתה אומר יש לי אפס ויש לי אחד. אתה מבין? אם לא היה הפיצול, אתה לא צריך את התודעה. כדי להגיד שיש אפס ויש אחד, שיש א' ויש ב', יש שחור ויש לבן. אוקיי? זה מה שהתודעה מאפשרת, היא מאפשרת לראות את ההפכים, את הניגודים, ומתוך זה מאפשר להתחיל לבנות משפט, סיפור. כן, אבל אני עדיין חושב שמה שהרגע אמרת כן מעיד על זה שאותה תודעה היא כן התודעה האבסולוטית הזאת שאתה אומר שהיא לא, כי הרי כל החיים קורים בתוך התודעה. האגו הוא בתוך התודעה, אני מדבר לך על התודעה האלוהית, על ה-awareness, על ה-consciousness. אפילו הבודה אמר משהו שהתודעה היא כמו השמיים, שהעננים, לא צריכים לפלס דרך ולהיכנס לתוך, ולקרוא את השמיים כדי להיכנס לתוכם. אין סוף עננים יכולים להכיל את השמיים, וגם אף עננים. ככה הכל מוכל בתוך התודעה, החלומות שלנו, מי צופה בחלומות, מי זה הצופה? זה התודעה שצופעת בחלום, שצופעת באגו רב עם עצמו, וסובל, ומרגיש את כל התחושות והרגשות, וההיגיון והאגו, כל זה קורה בתוך התודעה. כנל, או באותה צורה, גם השפה והפיצול הזה של השחור לבן, יינג יאנג, מבין, לא מבין, הרי מי רואה את הסרט הזה? התודעה? אוקיי. בסדר גמור? אז אנחנו ממשיכים. כן. מיכאל, אנחנו קצת גולשים לזה, ואני רואה שאנחנו כבר ברבע לאחת. רגע, אז הטיפול שלך עוזר לטראומה? אני צריך לעוף מפה, בוא נגיד, באחד ועשרה. לא, אנחנו לפני זה נסיים. בוא רגע נדבר קצת על סלף-קר. בוא נדבר על סלף-קר, כי זה חשוב. אוקיי, קדימה. דבר, מה זה סלף-קר? טיפול אישי? מה מיוחד בטיפול שלך שעוזר לטראומה? לא, תשאל... תשאל על, מה, על איך, אז איך מתחילים להחלים? איך מחלימים? להחלים? תגיד לי איך מחלימים. רגע, תן לי לסיים עכשיו. אוקיי. איך מחלימים? טוב, וואו. אז זו שאלה לא פשוטה. קודם כל, אנשים שחוו טראומה, אחד הדברים החשובים זה להתחיל לזהות את דפוסי הטראומה, את דפוסי המגננה שהם יצרו כדי להתמודד עם הטראומה. וברגע שאתה לומד לזהות גם מה מזין את דפוסי הטראומה, איזה טריגרים פתאום מעוררים את הטראומה, אז אתה יכול לאט לאט לדפור האם אתה מגיב לטריגרים האלה, או אתה לומד רגע לנשום ולהסתכל ולדעת, וואו, אני עדיין נמצא בלופ של הטראומה. וגם אם אתה מוצא את עצמך מגיב לטריגרים האלו, לא לשפוט את עצמך שם, לקבל את עצמך. במיוחד גם כן לאנשים שפוגשים אנשים שחוו טראומה, ורואים אותם מתנהגים באיזשהו אופן, לא לבוא להגיד להם, אתה עדיין בתוך הטראומה, נכון? לא צריך לבוא להעיר להם באלף או בעין, כדי להוכיח אותם שהם עדיין נמצאים בטראומה. לחכות רגע, לחכות, ולראות שהמצב נרגע, ואז לפנות אליהם. וואו, כשחברה שלך הגיעה לפה ואמרה לך איזה משהו, ופתאום הגבת, איך הרגשת באותו רגע? ואיך הרגשת בקשר לתגובה שלך? לנסות לאט לאט לכוון אותם, לראות מה עדיין ממשיך להזין את תגובות הטראומה שלהם. מה שחשוב גם כן זה להתחיל ליצור קשרים, כי בן אדם שחווה טראומה מרגיש לבד, מרגיש מנוכר, והרבה פעמים אנשים שחוו טראומה רוצים ללכת ולהתבודד, להתבודד בטבע, לצאת מהחברה, כי כל אינטראקציה עם מישהו עלולה לעורר את אירוע הטראומה, ולכן הם בוחרים להתבודד. הרבה פעמים אנחנו גם אנשים שחווים טראומה מאוד מאוד חשדניים לגבי איזה מערכות יחסים הם מפתחים.
אז אני אפתח מערכת יחסים רק עם אנשים שלא יתקרו לי שוב ושוב בטראומה. אז אני לא אפגש עם אנשים שכל הזמן מנסים, מעוררים לי את הטראומה. אני אנסה לייצר מערכות יחסים רק עם אנשים שאני יודע שהם יגנו עליי, שאני צריך אותם, שאני צריך איזה מישהו שיעזור לי להשיג משהו, איתו אני אפתח מערכת יחסים. אז הרבה פעמים אנחנו ממשיכים לשמר את הטראומה מתוך כך שאנחנו מייצרים מערכות הגנה שעוזרות לנו להתמודד עם הטראומה, אבל אותה מערכות הגנה למעשה משמרות אותנו בתוך הטראומה. אז להתחיל לאט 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 להיות ערים לזה, וכשאתה ער ומודע לזה, לאט לאט גם הצורך שלך להשתמש בדפוסי המגננה האלו יתחילו להתפורר. אז, אז זה שלב מאוד חשוב, להתחיל לזהות את דפוסי הטראומה, להתחיל לזהות את הטריגרים ואת התגובות שלי לאירועים האלו. יש לך דוגמה? מה זה? יש לך דוגמה? לגבי? לגבי מה שאתה אומר, לטריגר ותגובה לטריגר. כן, אתה רואה חדשות. מישהו פה, מישהו מספר לך על חבר שלו, ופתאום זה מזכיר לך את האירוע שלך. אוקיי? אתה קורא בעיתון משהו, אתה, וזה לא חסר. ולפעמים אתה אפילו לא יודע מה הטריגר. אתה רק יודע פתאום שהגעת לזה, באיזשהו אופן. אבל תן דוגמה לתגובה. כן, מן הסתם באיזשהו אופן רגשי. מה? צרחתי, צעקתי, הרגשתי פחד, הרגשתי תסכול, מה? כן, הרגשתי פחד, הרגשתי חרדה, הרגשתי סטרס. כן? מן הסתם אתה מרגיש את זה. באותו רגע אתה רוצה להיות לבד. מה שחשוב באותו רגע זה באמת לדעת לנשום. מה שמכתיב כל חוויה ועושה את החוויה למה שהיא, כלומר יש הרבה היבטים, אבל אחד ההיבטים שיש לנו שליטה עליהם זה על הנשימה. כי הביטוי הזה נעתקה נשמתי, זה תגובה פיזית, רגשית, לאירוע שמבטא טראומה. אז אם אתה חווה, אם אתה מרגיש כרגע שיש איזשהו, שיש הצפה כתוצאה מטריגר מסוים, הצפה של הטראומה, מה שחשוב זה לנשום. לנשום באופן כזה שאתה לוקח עכשיו שליטה, שליטה על התגובה שלך, ומכתיב עכשיו דרך הנשימה תגובה רגועה יותר. כן, אז אני אתן לך דוגמה, אני הרבה פעמים, אני עושה עבודה רגשית שנים כבר, ואני מוצא את עצמי מדבר עם מישהו, או מישהי, ואז היא אומרת משהו, ואני כזה, וזה, הנה, אני מגיב, כן, ואז אני כזה, רגע, אני קולט שאני מגיב, אני רגע, שנייה, אני נשום, אבל אני עדיין, אני נושם, ועד שאני לא מוציא עליה את זה, זה לא עובר, לא עובר, נושם, נושא, כלום לא עוזר. כן, אבל זה שאתה מוציא את זה, זה אתה רק פורק מתח, אבל זה לא משנה את ה, את ה, את התגובה הנירולוגית, את ה, את האוטומט הזה שיתעורר בך. מה שחשוב, אם אתה יכול באותו רגע, זה להתבונן בזה, וכפי שעשינו בתרגיל של השפיטה, אתה מסתכל רגע על ההרגשה, כי מן הסתם היא עוררה בך איזושהי תגובה רגשית מסוימת, להיות בוגר מספיק, ועם אחריות, ולהסתכל רגע אל תוך ההרגשה, ולנשום רגע אל תוך ההרגשה. כי ההרגשה שהתעוררה בך, היא קיימת בך, היא שלך. זה לא מישהו ששתה לך את זה. ואתה עכשיו לוקח פיקוד ושליטה ואחריות על ההרגשה הזאת. והדרך לעשות את זה, זה פשוט רק להתבונן בזה ולנשום לתוך. כן. עד שפתאום, עד שאתה מרגיש אנרגיה הזאת של התסכול, של הכעס, פשוט מתחילה להירגע. כן. אז תגיד, מה מיוחד בטיפול שלך שעוזר לטראומה? תראה, הטיפול, כפי שאמרתי בתחילת הרעיון, זה טיפול שבעצם נועד לשחרר את מערכות הגוף, את מערכת העצבים, את המערכת הרגשית מהתגובה לטראומה, וגם מהפוסט-טראומה. מה זה פוסט-טראומה? פוסט טראומה זה בעצם שהטראומה ממשיכה להתקיים. למה? כי המוח
הגיב לאירוע באופן, כן, שממשיך לקיים את האירוע. כלומר, המוח חושב שהאירוע עדיין ממשיך להתקיים. אז מערכת העצבים מקווצת את הגוף, הנשימה נעשית קצרה ורדודה, וההורמונים משתוללים בגוף, וגם מה שקורה זה שבתפיסה שלי, אני כל הזמן חש מאוים, אני מרגיש כל הזמן שאני צריך להיות דרוך, אני צריך להיות כל הזמן באיזושהי מגננה, ועל כל זה בעצם שולטת מערכת העצבים. אז הטיפול שאנחנו עושים זה איזשהו טיפול שאתה יכול להסתכל עליו כמו לעשות איזשהו ריסטארט, ריסט למערכת העצבים. אוקיי. ליצור איזשהו תגובה נירולוגית שגורמת למערכת העצבים רגע לנשום, רגע להירגע, כי מערכת העצבים יודעת לתת את הפקודות האלו. אתה צריך רק לדעת לגרות את המערכת שהיא תפעל, שהיא תחזור לפעול כפי שהיא יודעת לפעול. זה לא שתגובה מגננתית היא לא נכונה, זו תגובה נכונה רק למצב מסוים, לאירוע מסוים. מה שקורה בטראומה זה שהאירוע הוא כל כך עוצמתי, שהמערכת וגם הבן אדם חושש מלשחרר, מלהרפות. אוקיי. זה טיפול, זה טיפול שנועד להתחיל לשקם, לשחרר את מערכת העצבים מהתגובה המגננתית. זה בעצם תהליך שמאפשר למערכת הרגשית לדעת להניע, להמשיך להזרים את האנרגיה הרגשית. כי אנרגיה, כי טראומה גורמת לעצירה של האנרגיה הרגשית. והאנרגיה כאילו פועה שמה וממשיכה לקיים, כן, איזשהו דפוס התנהגותי רגשי, כן, שממשיך לקיים את הטראומה. ברור. אבל זה גם ברמה המנטלית. איזה אמונות, איזה הנחות יסוד התחלתי לאמץ כתוצאה מטראומה. כן. שהעולם הוא מסוכן, שהעולם הוא אכזר, שאני לא יכול לסמוך על אף אחד, כי גם הנרטיב הזה חייב להשתנות. והנרטיב הזה כבר מושרש בדפוסים במערכת העצבית. אוקיי, אז הטיפול שלך עוזר לזה, ותגיד, מה הכוונה שאנחנו נלכדים בסיפור של מישהו אחר? תראה, שאנחנו נלכדים בסיפור, זה כאילו, תסתכל רגע על מה שאתה ניסית לבטא במהלך השיחה. שאם אתה לוקח איזשהו נרטיב שלנו כעם יהודי, אז מה הנרטיב? קורבן, נכון? אנחנו הקורבן. וזה להילכד, אתה נלכד בסיפור של מישהו אחר. אתה בעצם הופך להיות קורבן בסיפור של מישהו אחר. יש לך דוגמה מהחיים הפרטיים שבן אדם, פחות, כן, יותר, שיותר אפשר יהיה להבין? תראה, נגיד עכשיו אתה יכול להסתכל על מה שקורה במדינה שלנו, אנחנו בעצם לקודים בסיפור של נסראללה, לקודים בסיפור של יחיא סינואר, ואנחנו משתפים פעולה בתוך הסיפור שלהם, ואז אנחנו מוצאים את עצמנו לקודים בתוך הנרטיב שלהם. במקום לייצר את הנרטיב של עצמנו, מה הנרטיב שאנחנו בוחרים לייצר מתוך האירוע הקשה הזה. כי נגיד, okay, אחד הנרטיבים שתפסו אותי כילד, זה תמיד בחג הפסח שהיינו שרים, והיא שעמד על אבותינו, אלא שבכל דור ודור קמים עלינו לחלותינו, והוא מצילנו מידם. תחשוב רגע על הנרטיב הזה. מה זה אומר? שבכל דור ודור קמים עלינו לחלותינו. אז תחשוב רגע שמישהו צריך לממש את הנרטיב הזה. ופעם זה יהיה יחיא סינואר, פעם זה יהיה נסראללה. כן? כי אנחנו חיים באיזשהו נרטיב שתמיד ממחזר את עצמו. השאלה כפי שאני העליתי, האם אנחנו עכשיו מוכנים להסתכל על סיפור חדש? איזה סיפור, איזה בשורה חדשה אנחנו יכולים להביא, כן, לעולם ברמה הלאומית או גם ברמה הפרטנית, כפי שאתה ציינת את המקרה המאוד נוגע ללב של המשפחה שהלכה וחיפתה את הרוצח. כן, אז תגיד לי בבקשה, יש פה משהו מאוד מעניין, מה ההשלכות של הטראומה שאנחנו מייצרים אגו? מה זאת אומרת מייצרים אגו? זה מעניין ביותר. תראה, טראומה מייצרת איזשהו אגו שאני קורא לו אני שקרי. ואני השקרי הזה הוא כל הזמן
גורם לנו להיות דרוכים, להיות דרוכים, להיות חשדניים, ולהטיל ספק, כן, בכל מי שאנחנו נמצאים איתו. כי אתה צריך להבין שטראומה, הסימן העיקר שלה זה שברון לב, זה בגידה, ואני כבר לא יכול לסמוך על אף אחד. עכשיו, אני השקרי הזה, הוא בעצם מחליט הרבה מההחלטות שלנו. הוא זה שגורם לנו להחליט אם אנחנו מגיבים ככה, מתנהגים ככה, את מי אנחנו פוגשים, את מי אנחנו לא פוגשים. אבל הבעיה, כפי שציינתי, זה שאני השקרי הזה שהוא בא להגן עלינו, הוא בעצם מהותו, הוא ממשיך לקיים אותנו בתוך הטראומה. ומה שמתחיל לשבור את האחיזה של האני השקרי הזה, זה תהליך שקוראים לו סלף קר. זה טיפוח עצמי. וטיפוח עצמי זה בעצם המקום הזה שאני מתחיל לשים לב לעצמי. אני מתחיל לשים לב לעצמי. ומתוך זה משהו מתחיל להירגע. משהו מתחיל להשתחרר. כי בוא נעשה תרגיל פשוט, מיכאל, ואני מזמין גם את כל הקהל. תעצום רגע עיניים ושים לב לנשימה שלך. פשוט שים לב לנשימה שלך. מה קרה לנשימה שלך, מיכאל? מה קרה לה? נהייתה עמוקה יותר אולי קצת? נכון. עמוקה יותר זה אומר נעשתה רגועה יותר. יש לנו שני מערכות עצבים במערכת העצבים האוטונומית. יש לנו מערכת עצבים, מה שנקרא סימפתטית, שהיא כל הזמן מסתכלת החוצה, ויש לנו מערכת עצבים פרסימפתטית שהיא מסתכלת פנימה. מערכת העצבים הסימפתטית מכינה אותנו לקרב, למלחמה, מערכת הפרסימפתטית עושה בדיוק הפוך, היא מחלימה ומאוששת ובונה את הגוף ומזינה את הגוף. טראומה מן הסתם גורמת למערכת העצבים הסימפתטית להיות כל הזמן בדריכות. תשומת הלב זה אנחנו סוגרים את העיניים ומתחילים להביא את הפוקוס פנימה, כלומר אנחנו מתחילים להפעיל את מערכת העצבים הפרסימפתטית שמאפשרת לנו רוגע והחלמה. וזה השלב הראשון שמאפשר בעצם למערכת העצבים להתחיל לשקם את מערכות הגוף מהטראומה, מהפציעה, מהכאב. אוקיי, אז מה חשיבות הקהילה בהחלמה מטראומה? תראה, אתה זוכר, אחדות, אחדות זה מצב שבו אני שייך. כי טראומה גרמה לי לתחושה של ניכור, שאני לא שייך. ולכן יש חשיבות מאוד מאוד גדולה לקהילה, וקהילה שבעצם מאגדת, מאחדת בתוכה את כל הייחודיים. ששם אני מרגיש ייחודי, ויחד עם זאת שייך. וזה שני הדברים הכי חשובים בהחלמה של הבן אדם. התחושה שהוא ייחודי, והתחושה שאני ייחודי, אני לא צריך לעשות שום דבר לגביה. אני רק צריך להכיר בה, ושהקהילה מכירה בייחודיות שלי. ייחודיות זה כמו, אתה יכול להסתכל על זה כמו טביעת האצבע. אתה צריך לעשות משהו? לא, זאת טביעת האצבע, זה החותמת שלך, הייחודית שלך. ויחד עם זאת, להרגיש שייך. כי השייכות רק היא זו שמחלימה אותנו. מהמם. אז שמה, באמת היה ממש מרתק ודיברנו על כל הנושאים, ואני תוהה אם יש לך איזשהו מסר לצופות ולצופים לסיום. אנחנו בעצם נמצאים בתקופה מאוד מאוד מאתגרת, אבל עם כל דבר שהוא גם כן מאתגר, יש לו הזדמנות ליצור איזה משהו חדש, ואני מאוד סומך על המשאב, על המשאב האנושי שבנו, על המשאב הישראלי, שידע להקים מדינה מכלום למדינה ממש מפוארת, וזה באמת להתחיל לנקות, זה הזדמנות, השבר הזה זה הזדמנות לנקות את הדברים
שעדיין מעכבים ומונעים את הצמיחה שלנו, הן ברמה הפרטית או הן ברמה הלאומית. וכפי שציינתי קודם, הרבה פעמים בשבר, פתאום אתה רואה את כל הדברים שגרמו לנו להגיע לאחדות הזאת. ואחד הדברים שאנחנו צריכים להשתחרר מהם זה הפחד. הפחד הקיומי, שכל שנייה מישהו בא והולך להרוג אותנו. וברגע שנוכל להשתחרר מהפחד הזה, זה ישחרר מצבורי אנרגיה, מצבורים של עשייה למקום חדש ויותר עדכני לאיפה שאנחנו נמצאים בו. נהדר. אז דוקטור שמי סגיב היקר, היה לי פשוט תענוג גדול ועונג רב לשוחח איתך, ועל כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה. תודה לך ולמאזינים. בבקשה, ונתראה במשדר הבא.